החברתי הראשון. הכוח חוזר לאנשים. הרדיו החברתי הראשון. הכוח חוזר לאנשים. החברתי הראשון. הכוח חוזר לאנשים. הרדיו החברתי הראשון. הכוח חוזר לאנשים. אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, פסק זמן. תוכנית המעניקה כלים למעבר מאלימות למלאות, מתוך שליחות לעולם שלם יותר. בהגשת ויקטוריה סיני נמיר, האישה באדום, אשר מובילה גברים ונשים ממשברים ואתגרים להצלחות. ורק אצלנו, ברדיו החברתי הראשון, להאזנה וצפייה, באתר, בפייסבוק ובאפליקציה. שלום לכולם, אני כל כך נרגשת פה, משני האורחים הנכבדים האלה, שיושבים לשמאלי, ויפים כל כך. האמת שאנחנו ככה די מתואמים, תסתכלו בלבוש. שרגא שלכטר, היקר, צהריים טובים, ולאורה אברמוב שלכטר. מה שלומכם? מצוין, תודה. חיכינו לזה. זכות להיות פה, כיף להיות פה. אתה בעצמך שדר כאן ברדיו החברתי הראשון, יש לך תוכנית שנקראת אקטואליה בראי הרגשות. אנחנו תכף, חוץ מהפוסט שכתבתי עליך וגם עלייך, אתם אנשים מלאי עשייה, נתינה. אני אציג אתכם קודם. מעט פרגון. בשביל זה אתם פה ולכבודו לי. הנושא שלנו בתוכנית הזו הוא נושא ההתמכרויות. היו המון שאלות של מאזינים, אני אספתי אותם, אני אציג לכם אותן בסוף, אתם תענו. אולי לפני הכל אנחנו נתחיל בשם שבחרנו, ושרגע, אתה ואני התלבטנו איך לקרוא לתוכנית. אולי גולת הכותרת של כל הרעיון הזה, זה הערב המיוחד שעומד לקרות ביום שני הקרוב, 6 לפברואר. אנחנו עכשיו נגיד אותו, שהוא למעשה ערב ההשקה של השתוקקות, שזה בית שאתה הקמת לאנשים מכורים ובני המשפחות שלהם. כמה לא מובן מאליו. ואני חייבת להגיד לכם, חברים, תיכנסו לעמוד היוטיוב שלו, יש שם סרטונים מדהימים. אני ישבתי, אני חושבת, באמת בלי גוזמה, כשעתיים, מסרטון לסרטון. אתה אותנטי, אני גם מכירה אותך, גם את, וביחד אתם ממש משלימים אחד את השני, ומהווים אייטים. אז לתוכנית קראנו משתוקקות לזקיקות. לא בכדי. מבחינת זקיקות, שזקיק הוא משהו שהוא בסוף טהור. וכשאתה קראת לבית שלך השתוקקות, אמרתי לך, שרגע, אני חייבת משהו שיוביל לתהליך, כי התוכנית הזו היא פסק זמן, כלים למעבר מאלימות למלאות. וזה למעשה מה שאנחנו נדבר כאן בתוכנית, על כלים להתמודדות עם כל הדברים האלה. לפני שאנחנו נתחיל לצלול לתוך המסע הזה, אני תמיד מתחילה ושואלת, שרגע, ואתה הראשון, מה קרה במסע חייך שהוביל, ובסופו של דבר גם הכשיר אותך לטפל בנושא הזה של התמכרויות? ספר לנו קצת. טוב, סיפור חיים שלי הוא קצת ארוך לתוכנית הזאת, אבל כבר לפני המון שנים, מתחילת דרכי, שלמדתי באש התורה. אז החבר'ה, עשינו הסמכה לרבנות, והחבר'ה בכיתה שלי, התחייבנו לנסוע לחול ולהיות רבני קהילה. אז זה היה ההסכם שלנו עם הישיבה, שאנחנו לומדים רבנות, הם מממנים אותנו, ואחר כך יוצאים לחול ונהיים רבנים של קהילה. אתה שיש לי אנגלית שפת אם, אז זה מאוד איטים. ואני הלכתי לראש ישיבה שלי, אמרתי לו, תקשיב, אני רוצה לעסוק בקירוב קרובים. לא בקירוב רחוקים, לא להחזיר בתשובה אנשים, אלא למנוע את הדלת המסתובבת, בעצם להשאיר אנשים בתוך המערכת, לעסוק במניעה. כבר אז, בצעירותי,
הבנתי שזה היעד שלי, לשם אני, כל מה שעברתי... לפני כמה שנים זה היה שרגע? ספר לנו, כי אנחנו שוחחנו בטלפון, אז אני... כן, זה היה הייתי 28, אז זה קרוב ל-22 שנה. אני רוצה פשוט שהצופים במאזינים יבינו איזו כברת דרך ארוכה עשית, וכמה שנים אתה פעיל בתחום הזה, ועוסק, ובנתינה, ועוד. מה קרה בחיים שלך? בדרך כלל, דרך אגב, אני שואלת תמיד האנשים בתוכנית שלי, מה הוביל אתכם לעסוק במה שאתם עוסקים היום? והרבה פעמים זה סיפור החיים האישי שלנו. בדרך כלל זה ככה. זה בדרך כלל ככה. וכשאני החלטתי שאני עוסק בתחום של למנוע נשירה, ואז החיים שלי המשיכו הלאה, התגלגלו, וסבלתי מהתמכרות בעצמי. התמכרות לא פשוטה, המון שנים. והבנתי אז שאין מי שיעזור לי. זאת אומרת, פניתי לעזרה, ולא קיבלתי מענה לצורך שלי. סליחה, אני חייבת לעצור אותך פה. כן. למה? כי אנחנו יודעים הרבה פעמים שבאמת יש אנשים שזקוקים לעזרה. הם פשוט זועקים ומשוועים לעזרה, ולא תמיד יש אוזן קשבת. ואת זה אתה רוצה לפתור, למעשה שרגע עם השתוקקות. כן, זה לא רק אין אוזן קשבת. הרגשתי שאין אנשי מקצוע טובים לעניין הזה. זאת אומרת, באתי ורציתי מאוד עזרה, כי בתוך התמכרות מאוד לא פשוט לך, ואתה פונה לעזרה, הגעתי לשלבים מסוימים שבאתי ואמרתי, אני רוצה שתעזרו לי, והרגשתי שהאנשים שפניתי אליהם לא היו הכתובות הנכונות עבורי. אולי נדייק שרגע, טובים או לא, זאת הגדרה יחסית. אנחנו לא נגיד לא טובים, אבל אולי הם לא הכתובות הנכונות עבורי, אני אמרתי את זה. כן, המטפלים. כן. כלומר, הם לא היו גם אולי עם הכלים הנכונים כדי לעזור במצבים האלה. צריך לעבור הכשרה. זה לא שאתה נולד לתוך זה ויודע. נכון, ולא רק הכשרה, באיזשהו מקום הרגשתי שאני צריך לבוא ולהביא את עצמי לידי ביטוי, וכבר אז החלטתי והבנתי שנולדתי. המסע שלי, נולדתי בשביל העניין הזה, כל חיי הכשירו אותי והביאו אותי למקום הזה שבו אני יכול לעשות את ההבדל. ואז זה התבשל, התחלתי לטפל, ו15 שנה אני עוסק בטיפול בהתמכרויות, טיפול זוגי, והבנתי שאוקיי, מיציתי, עכשיו צריך שלב הבא. אוי, איך אני אוהבת את הרגע הזה שמגיעים לשלב הבא, שאנחנו יודעים שכבר מיצינו אותו, ואנחנו מקבלים סימנים, כשזה מדויק, הכל קורה בקלות. הכל קורה כמו שצריך, בלי הרבה מאמץ. בשיחה בינינו אמרת שלמדת טיפול זוגי, וגם פסיכותרפיה. נכון. אבל למעשה אמרת לי, שמה באמת הכשיר אותך בחיים להיות מטפל? הנה, אתה מחייך. כן, אני לא, למדתי רק פורמלי, אני חושב שהלמידה העיקרית הייתה ברחוב. כשאני הייתי ברחוב וחוויתי ועברתי, שם הגיעו התובנות, שם הגיעו, זאת אומרת, בעצם היום מה שאני מלמד, זה מה שחוויתי על עצמי. הלמידה זה היה בעצם, כל מה שלמדתי, הרוב מה שלמדתי, זה בעצם היה סוג של, הנה, הוא גם אמר את זה, והיא גם אמרה את זה. זה הפוך, כאילו זה התחבר לך לחיים שלך. כן, אני באתי כבר שהגעתי ללמידה, באתי כבר עם הבנת הנפש, מתוך מקום שלמדתי, מתוך ההסתכלות פנימה וההסתכלות החוצה, החוויות שחוויתי. ואז, ושוב, כמו שאמרתי, זה היו השנים שהכשירו אותי לעסוק במה שאני עושה היום. ובנוסף, 15 שנים בקליניקה. יש לך סרטונים מהממים על חוף הים, או אני לא יודעת איפה אתה יושב שם במסעדה, ואתה מספר כל מיני סיפורים מהקליניקה. אני כאילו, זה כל כך מעניין לשמוע את מה שקורה בחדרי חדרים, ותודה לך שאתה משתף אותנו, זה לא מובן מאליו. אם רק הקירות יוכלו לדבר, הקירות מדברים דרכי. מצוין. אוקיי. לאורה היקרה, אני כתבתי בפוסט, את החלק האחר. הוא בא מהעולם הזה, את החלק של ה-NLP, היועצת החינוכית, החלק היותר פדגוגי. שאלתי אותך בחוץ, מה המוטו שלך? זה מעניין אותי, אני רוצה שכולם ישמעו. מה המוטו שלך, הפתגם שאת הכי מאמינה בו? אני חושבת שאפשר להגיע, תמיד אפשר להגיע לפתרון. לכל דבר, לכל קונפליקט. גם אם זה אישי, וגם אם זה פנימי, וגם זה חיצוני. תמיד אפשר להגיע לפתרון. זה כל כך מהמם וכל כך אופטימי, וכמה זה כיף שאת נמצאת במקום כזה, כי לפעמים אנשים שהם מכורים, בכלל כל אדם במשבר, הוא חש שהוא לא יכול לצאת מהתהום השחורה הזאת שבה הוא נמצא, ודרך אגב, בהמשך הדברים שלך, הרבה פעמים אנשים באים, כשהם קראו בספרים,
עם ביקורת. לא הרגשת את זה, שרגע? לא מבין את השאלה. שהרבה פעמים אנשים באים, מטפלים, באים עם ביקורת, וגם הסביבה. ביקורת למי? למכורים? כן. שיפוטיות, המון שיפוטיות. אז על זה אני אומרת שאולי כל כך היה חשוב לך, שאותך לא יכילו. אתה היית צריך למצוא דרכים שיכילו אותך, והנה פה ההיבט הפדגוגי האחר, שמשלים את זה, שבסך הכל, זה מה שאנחנו רוצים, שיקבלו אותנו כמו שאנחנו. מה למעשה, איך יכולה להיות התרומה של ה-NLP, שזה תחום מאוד נרחב וגדול, לתוך עולם ההתמכרויות? איך את משתלבת, לאורה? אני אתחיל עוד לפני NLP. בבקשה. קודם כל, ערך ההכלה, אנחנו מלמדים ואנחנו עוסקים בו עוד הרבה לפני. אם זה גן, אם זה בית הספר, אם זה תיכון. אז מה למשל יש לבית הספר? מה התפקיד של בית הספר במניעת התמכרויות? קודם כל בבית ספר וגם בגני ילדים ישנה תוכנית שקוראים לה כישורי חיים. בתוך תוכנית כישורי חיים ילדים מקבלים ידע איך הם יכולים לצאת מהמסגרת של בית הספר עם הכלים כדי להתמודד בחיים מחוץ לבית ספר. ובתוך כישורי חיים יש יחידה שהיא בעצם תוכנית מניעתית, אם זה סמים ואלכוהול, ואם זה התמכרויות אחרות, אם זה קשיים לימודיים, אבל יש יחידה שממש עונה על השאלה הזו. בעצם צוות חינוכי, שזה בדרך כלל או מחנכת או יועצת, מקבלים הנחיה מוגדרת משפ"י, שירות פסיכולוגי חינוכי, על ידי לתת לתלמידים את ההזדמנות להכיר, מצד אחד זה להכיר את הסוגים של התמכרות, להבין אותם, לזהות אותם, וכמובן למנוע. אז עכשיו פתאום נופל לי הסימון, שכאשר הילדים שלי היו בבית הספר והיה שיעור כישורי חיים, זה לא היה נראה כזה מלהיב. עכשיו, אחרי שאת מפרטת את זה, אני מבינה כמה זה חשוב. אז תודה לך. עד איזה גיל יש את השיעור? עד ט'? בתיכון כבר אין? או שגם עד י"ב? גן, כולל י"ב, כן. מפלא. וכל פעם מתאימים את זה לפי הגילאים. כן, זה מותאם לפי גילאים. יועצת שהיא עובדת בתיכון, זה תוכנית לתיכון. חטיבה וכן הלאה. אוקיי. ועדיין שאלתי אותך, איך ה-NLP משתלב בתוך עולם ההתמכרויות? מה התרומה שלך? קודם כל, NLP זה מדע מאוד מאוד מדויק, יחד עם אימון. שזה ראשי תיבות, דרך אגב, לאורה, תגידי לכולנו. בעצם זה תוכנית פנימית, שבעצם תוכנית אישית של כל אחד, יכול דרך דמיון מודרך להגיע לפתרון, להחליף את המשאב שלילי למשאב חיובי. זה ככה על רגל אחת. בעצם לכל אחד יש מחשבות שליליות בעת הקושי, ו-NLP מכניסה באותו רגע ומחליפה את הקושי להרגשה יותר טובה, נעימה ויותר פרודוקטיבית. אוקיי. זה הפתרון. ואם אנחנו מדברים על התמכרות, או קושי בהתמכרות, או איזשהו סבל שבן אדם עובר בתהליך שהוא משתקם, או עובר תהליך חיובי, התהליך הוא לא פשוט. לכן הוא צריך חיזוקים. ו-NLP בעצם עונה על שאלה איך אני מתוככי יכול ליצור ולהשתמש בחוסן הפנימי שלי על מנת לתת לעצמי מענה. וזה NLP. כי הכל נמצא אצלנו. יפה מאוד. הנה האופטימיות שבך, שתמיד אמרת לכל דבר יש פתרון, אז הנה לאורה מוכיחה את זה. ואני רוצה להגיד שחשוב, זה לא שזה זבנג וגמרנו, ואנחנו יוצאים מההתמכרויות. צריך להבין שמדובר, כמו שהגענו לשלב הזה, למצב הזה, מדובר בתהליכים. ומחקרים מראים שאנשים, דרך אגב, שיוצאים ממקום של התמכרויות, יש להם אפיזודות של 3 עד 4 פעמים של נפילות. כלומר, אם מטפל לא יודע את זה, הוא יכול... שרגע, אתה עושה... למה? למה המבע הזה? לא, מה זה לא יודע את זה? מי שמטפל שלא יודע את זה, הוא לא מטפל, לפי דעתי בכלל. מה זה לא לדעת את זה? זה חלק מהתהליכים שעוברים. אז אני אדייק. אולי הוא יודע את זה בספרות, אבל זה לא אותו דבר, הרבה פעמים כמו בן אדם שחווה את זה, שמכיר את זה. כמו שאמרנו, אפשר לקרוא בספרים, אתה חווית על בשרך, המטופלים יכולים להזדהות איתך ביתר קלות. אתה הרבה יותר אותנטי. אפשר להתחבר אליך, אתה לא באת ממקום של ספרים.
אתה באת מה... לא מקום של ספרים, לא. אוקיי. יש לי אלרגיה. שאלו אותי אם יש לי איזושהי אלרגיה, אולי לספרים, לא... כן. אוקיי. נחזור רגע לשם של התוכנית ולמקום הנפלא שהקמת, השתוקקות. ומה החזון שלך? אתה אמרת את זה קצת מקודם, חשוב לי שתחדד עוד. מה החזון שלך? תראי, ההתמכרות, אני אקדים קצת ואחר קצת, ואנחנו נגיע בסוף לזה. ההתמכרות זה לא הבעיה. אמנם זה סימפטום מאוד קשה, אבל זה לא הבעיה. הבעיה זה הצורך הרגשי מאחורי ההתמכרות. ולכן כל ההתמכרויות בעצם הן זהות. כי לכולם אומנם זה בא לידי ביטוי בצורה שונה, אבל הצורך הרגשי מאחורי כולם זה... כלומר, סליחה, נדגיש, אלכוהול, סמים, הימורים, תמיד מסתתר מאחורי זה חסך רגשי? אוכל, אכילה רגשית, אלכוהול, סמים, מיניות, פורנוגרפיה, לא משנה, אינטרנט, לא חשוב איזה התמכרות, מסתתר מאחורי איזה צורך רגשי, עמוד שדרה רגשי מאוד חסר. אוקיי. במילים אחרות, לא יכול להיות מישהו שיפתח התמכרות, שיש לו עוגן רגשי חזק. זה לא עובד יחד. אוקיי. זאת אומרת, לא יכול להתפתח. אם מישהו יש לו עוגן רגשי חזק, זאת לא התמכרות. אם יש התמכרויות, אין עוגן רגשי חזק. זאת אומרת, זה משהו שהוא לא עובד יחד בשום מצב. וזה לא מחייב שאני באה מבית שלא קיבלתי חום ואהבה ואני אגיע להתמכרות? אתה מבין את השאלה שלי? כן. ברור שככל שלא הייתה לנו אמא טובה דייה, יש מושג בפסיכולוגיה אמא טובה דייה, ככל שלא הייתה לנו חוויית הורות מספיק טובה, אז הסיכוי שלנו לפתח התמכרות יותר גדולה. זאת אומרת, בדרך כלל, אנשים שמכורים למין במיוחד, להתמכרויות בכלל ולמין בפרט, לא באו מאמא חזקה שהכילה אותם. זאת אומרת, גם אם כן הייתה להם אמא חזקה, אבל אבא זלזל בה. זאת אומרת, בעצם ההאכלה הגיעה מדמות מאוד מאוד חלשה, ומשם הצורך בדמויות אחרות מכילות, דמויות אימא או כל מיני דמויות אחרות שמחפשים דרך ההתמכרות. זאת אומרת, בעצם ההתמכרות באה לענות על חסך. ולכן, ההתמכרות זאת לא הבעיה, הבעיה זה החסך, וכשאנחנו עובדים בתהליכים של ריפוי, אנחנו קודם כל ממלאים את החסך, אנחנו לא נוגעים בהתמכרות, אנחנו ממלאים את החסך, וככל שהחסך מתמלא, התלות במקל ההליכה פוחת והולך. ככל שמישהו הולך בצורה יציבה יותר, כך הוא פחות תלוי במקל, אנחנו לא מתעסקים במקל, מתעסקים בעמוד השדרה. ולכן, בהמשך לשאלה שלך, החזון שלי, שלנו, שהקמנו את השתוקקות, זה בשביל לגעת יותר במניעה מאשר בטיפול. כמובן שטיפול זה חשוב, אבל אני רוצה להשקיע את מרב המשאבים במניעה. איך אנחנו יכולים לאתר את אותם אלו שזקוקים, שחסרים, את אותו עוגן רגשי שדיברתי עליו, ולתת לזה מענה עוד לפני שזה יתפתח למקום של התמכרויות. אמרנו מה משותף בין כל ההתמכרויות, נכון. אבל בשיחת הטלפון אנחנו דיברנו גם על איזו התמכרות נחשבת הקשה מכולן. מה היא? כן. שאלת אותי את השאלה הזאת, נכון. שאלה מצוינת. זה גם שאלות של הצופים דרך אגב. אוקיי, אז אני חושב שאחד ההתמכרויות הקשות, לא יודע אם הקשה מכולם, אבל אחד ההתמכרויות הקשות זה התמכרויות למין. התמכרות למין. ולמה? כי בדרך כלל שמישהו מכור לכל דבר, אז הוא בעצם, למשל לאלכוהול או לסמים, אז רואים עליו. רואים מישהו ששיקור, רואים מישהו שהוא ישתמש בסמים, זה משהו שאפשר ניכר עליהם. התמכרות למין, אנשים יכולים לחיות חיים כפולים בצורה מאוד מאוד, לאורך הרבה זמן, בלי שאנשים ישימו לב לזה. זאת אומרת, בעצם יש פה אנשים שמנהלים חיים כאילו רגילים, אבל ההתמכרות שלהם באה לידי ביטוי והם נורא נורא כואבים. זה סיבה אחת, שבעצם יש המון המון כאב, והחברה והמסביב לא יודעים את זה. ואנשים בודדים במקום הזה, וזה נורא. וזו סיבה אחת, למה התמכרות למין זה אחד ההתמכרויות הקשות. סיבה שנייה, זה שלא כמו סמים או אלכוהול, האדם לא חייב את זה בשביל לחיות. זאת אומרת, אנשים יכולים לחיות את כל החיים שלהם, ולא להיכנס לברים, ולא להיחשף לדבר שהם מכורים אליו. מיניות זה כמו לנשום, זה טבע, זה משהו שהוא בעצם... יצר. הוא יצר, והוא יצר בריא. לאורה, יצר. אני רואה אותך חושבת. כן, ולכן, בגלל שזה משהו שהוא טבעי, אז אי אפשר להתנזר מזה, ובגלל זה אנחנו כל הזמן מתמודדים פנימה והחוצה, וזה לא פשוט. אוקיי. לך יש כלים מהמקום שבו את באה להתמודד עם משפחה שאחד מבני המשפחה שם מכור. ראיתי איזה שקופית שאתה העברת, שיש 5 סימנים למשפחה שמכורה, בואי נגיד, מישהו שם מכור. מה עם הסימנים?
לאורה? קודם כל, אפשר לשים לב לפני כן. שגי אמר שאנחנו עושים תוכנית כמו תוכנית מניעתית, אז במסגרת אפרופו כישורי חיים ובכלל בשפ"י, שירות פסיכולוגי חינוכי, עושים עבודה פרואקטיבית, ההתייחסות הפרואקטיבית, לא ריאקטיבית שיש כבר בעיה וצריך ללכת ולעזור ולתת מענה, אלא עבודה, עושים את העבודה הרבה לפני, כי העבודה פרואקטיבית היא יותר תהליכית, יותר מתוכננת ומאורגנת. גם בזמן האבחון הזה, שבעצם רק מתכנסים ובודקים ומכירים, אנחנו יכולים כאנשים, כהורים, כאנשי צוות חינוכי, לשים לב איך כל אדם מגיב לזה, איך כל תלמיד מגיב לזה. אם פתאום יש לו שאלות, או להפך הוא מתבייש ולא מוכן להיכנס להרצאה כזו, או שיעור או סדנה, שמדברים על נושא של התמכרות. כי גם לפעמים הגוף וגם השאלות, הם בעצם עונים על זה שזה קיים או לא. לפעמים זה סמוי. הגוף מתכווץ. הגוף מתכווץ, פתאום יש סירוב, אני לא בא לי, אני לא רוצה. זה גם מאוד מאוד רואים על שפת הגוף. נקודה חשובה. אני מדברת עכשיו גם על בני הנוער, שבעצם הם מסרבים ללכת ולשמוע או לראות הצגה. לא בא לי, זה לא מעניין אותי, או אני יודע הכל, לא בא לי. אז פה המבוגר המשמעותי צריך לעצור ולשאול ולהבין מאיפה זה בא. זה אני מדברת במסגרת של בני הנוער. פה זה בעצם מעיד על סימן שמשהו קורה. יכול להיות הוא מכיר את הנושא, יכול להיות הוא בבית רואה והוא חשוף לפורנוגרפיה, יכול להיות הסמארטפון שלו הוא לא סגור לכל מיני... אין מעקב שלו, הורה אחראי. נכון. וכאן זה בעצם התפקיד של המבוגר המשמעותי, אם זה מחנך, אם זה אימא, אם זה יועץ, לשים לב לזה. זה בשלב יותר מוקדם. אוקיי. וגם בשלב יותר, של אנשים יותר מבוגרים, אנחנו יכולים לראות את זה. אנחנו יכולים לראות את זה לפי מצבי הרוח, שבן אדם הוא פחות ממוקד, שבן אדם פחות מסוגל לעשות משהו, הוא מתקשה במקום העבודה שלו, הוא כל הזמן משתדל לשנות דברים, אי יציבות. יש עוד הרבה דברים שאפשר לשים לב, אבל אלה זה המרכזיים. זה נפלא. ובהמשך לשיחה שהייתה לנו אתמול, אני מחברת בין שניכם, למעשה ההתמכרות, חמודים אתם, למעשה ההתמכרות, המהות שלה היא התנתקות מחיבור לחיים. זה מה שאתה אמרת. ככל שאנחנו מתרחקים מלהתחבר לחיים, אנחנו מכורים יותר. כי אני שאלתי אותך, איפה הגבול? מתי אנחנו אומרים לבן אדם שהוא מכור או לא? כי אני אוהבת מתוקים. אז מה זה אומר, שאני מכורה למתוקים? מתי אנחנו אומרים, ויקטוריה מכורה למתוקים? מתי אני צריכה להבין שיש פה נורה אדומה, או שהסובבים אותי צריכים להגיד לי, ויקי, תעצרים, אני לא יודעת לעצור לעצמי. אלא הגיע לקליניקה מישהו פעם, בחור צעיר בן 34, משקל מעל 170 קילוגרמים. הוא מחפש זוגיות. זה יהיה לו קצת קשה. כשיש בגוף שלו כבר המון המון דברים שקרו, שהכבידו עליו מעבר לחיפוש של הזוגיות. ואנחנו הרבה פעמים, וזה מתקשר לתחומים שלי, האלימות היא לאו דווקא של מישהו אחר כלפינו. לפעמים אנחנו אלימים כלפי עצמנו. אני לא יודעת אם זה נכון לגבי התמכרות, כי אמרנו שזה מילוי של חסך, ולא תמיד, אבל כל הנושא הזה, הכל שזור אחד בשני, ובגלל זה אתם פה וכל כך כיף לי. ולכן אני רוצה שנצלול לתוך הקליניקה. אספר לי את הסיפור שככה נחת במוכחה, ואחר כך את איזשהו מקרה מעניין, בינתיים תחשבי. תספרי לנו מקרה של משפחה שהובלת מנקודה X לנקודה Y. שרגע, ספר לנו איזה סיפור מעניין. וואו, שאלה מעניינת. עוד לפני זה, שדיברנו על חסך, אז אני רוצה לתת לזה עוד דקה. בבקשה. כי יש חשיבות גדולה לתת לזה מקום. ואני חושב שאם ישאלו אותי, בתור השנים שלך בקליניקה, כמטפל בהתמכרויות, מה הדבר החשוב ביותר בטיפול בהתמכרויות? אני אגיד, הכרת הטוב להתמכרות. הכנתי את השאלה הזו אחריה, אבל תגיד אותה עכשיו. אז זה הפתיע אותי, דרך אגב. כן.
כן. תסביר לנו את זה. יש נטייה להיות כפוי טובה להתמכרות. אנשים נוטים להיות כפוי טובה לדבר שהם מכורים אליו. אם זה להימורים, איבדתי את כל הכסף שלי, הדבר שאני שואל מטופלים, אם הייתי קוסם, מה הייתם רוצים שאני אעשה? והיה בידי שרביט של קסמים, מה אני לעשות? אז ישר אומרים לי, מה זאת אומרת? איזה מין שאלה אתה בכלל שואל אותי? אתה לא מבין כמה סבל? קח ממני את ההתמכרות הארורה הזאת. ברור שלא הייתי לוקח להם את זה, כי ההתמכרות נולדה, כי היה לזה צורך רגשי, כי היה חסך כל כך גדול שבן אדם לא היה שורד רגשית. לכן, כמו כל הגנה, וההתמכרות היא הגנה מאוד חזקה, היא באה ואומרת, בוא, יש לך מפלט, יש לך מקום מכיל, מקום שהנפש לא הלכה לאיבוד. בין איזשהו אזור נוחות. אזור טוב, אזור מכיל, אזור חם. זה לא מרכאות, זה אזור מכיל, אזור חם. עוד הפעם אמרנו, אפשר להיות מכורים, לאהוב מתוקים. השאלה איפה הגבול, וברגע שאנחנו כבר לא מחוברים לחיים, זה צריך להדליק לכל אחד מאיתנו שאנחנו צריכים לשנות את דרכנו. קודם כל לא צריך לעשות כלום. את אומרת, צריך לשנות את דרכנו? לא, אנחנו לא צריכים שום דבר לעשות. אין סיבה, אם מישהו טוב לו בהתמכרות, הרי תחשבי על זה. מישהו יש לו התמכרות וטוב לו שם, למה שהוא בכלל ירצה לשנות את זה? תלוי על מה אנחנו מדברים. אם זו התמכרות של הימורים, ואנחנו בסוף מפסידים בית ומגיעים, יכולים להגיע גם לכלא. כן, אז הבעיה היא סימפטומטית. זאת אומרת, בדרך כלל, למשל, אני ישבתי עם זוג, לדוגמה, והוא מכור להימורים. אז היא אומרת, בעלי מכור להימורים. אז הוא אמר לה, כן, וכשהרווחתי כסף והלכנו למלון, איפה היית אז? ככה הוא אמר לה. זאת אומרת, האם מפריע לך שאני מכור, או מפריע לך שאני מאבד כסף? זאת אומרת, יש פה סוג של דו-פרצופיות, סוג של כפויי טובה. זאת אומרת, גם היא, וגם הוא בעצמו, אנשים כפויי טובה, כי לא מבינים אם הם היו מרוויחים, הם לא היו באים, אם היה להם כמה רגעים יפים היה להם בתוך ההתמכרות, אנשים שסבלו, ומדובר באנשים שהיה להם המון המון סבל, ומצאו מפלט בהתמכרות. קשה להם להכיר טובה, כי הם רוצים, כי קשה להם עם זה שהם תלויים בהתמכרות, והם רוצים לא להיות תלויים, כי אדם מכור, הכי קשה לו, זה שהוא לא שולט. זאת אומרת, מי שמכור הוא מלא פחדים, ומי שמלא פחדים צריך לשלוט. ומי ששולט כל הזמן, הוא מרגיש בטוח רק בגלל שהוא שולט. ואיפה הוא לא שולט? מה הדבר היחידי בעולם שהוא לא שולט עליו? על ההתמכרות. והוא בא אליי כמטפל בהתמכרויות, והוא אומר לי, בוא תעזור לי, אני רוצה לשלוט, אל תיקח לי, אני רוצה עוד יותר שליטה. עכשיו, אם אני בא ואומר לו, כן, בוא תנסה להיות נקי שבוע, בוא תנסה להיות נקי שבועיים, איזה מין שטויות אלו? הרי אם הוא היה יכול להיות נקי, הוא לא היה בא אליי קודם כל. יש בזה גם מן הביקורת, לא? גם ביקורת, גם שיפוטיות, גם השוואתיות, כל מה שאנחנו... גם אג'נדות, כל מה שאסור כמטפלים אסור ברור שאסור שיהיה. זאת אומרת, ובעצם, וכל כך הרבה מטפלים מנסים, בגלל שהם חושבים שההתמכרות היא רעה, מי אמר? אבל הם חושבים שההתמכרות היא רעה, והם, יש להם אג'נדה של מטפלים טובים, שכאילו לגמול אנשים בהתמכרות שלהם, הם גורמים המון המון נזק. כי קודם כל, המטופל לא מרגיש מוכל, כי הוא מרגיש ששופטים אותו, וגם אם אתה בא עם אג'נדות להתמכרות, ההתמכרות לא תלך. עד שלא מכירים טובה להתמכרות, עד שלא נותנים לה את המקום, את הספייס, את המעמד שמגיע לה, בזה שאומרים תודה רבה לך, תודה רבה על ההתמכרות, תודה רבה על כל השנים היפות שנתת לי, תודה רבה, אני מבין את החום שנתת לי, אני מבין את הצורך שיש בי, את החסך שאתה ממלא. רק על ידי זה שמגיעים למקום הזה, אפשר להתחיל לחשוב איך ממלאים את החסך הזה. יפה. לאורה, סיפור מעניין שלך מאנשים שטיפלת בהם? אני דווקא רוצה להתייחס באופן יותר רחב. בבקשה. שבעצם ההתמכרות או כל קושי אחר, הוא עוזר לבן אדם הפוך על הפוך. הכוונה היא אם בן אדם, הפציינט, הקליינט, הגיע למטרה שהוא צריך לטפל בעצמו, זה אומר שיש לו מודעות גדולה. שהוא מוכן כבר, לאורה? שהוא כבר מוכן לעשות שינוי. קודם כל, שרגא דיבר על להודות, ואני מסתכלת על זה באותו צד, אבל קצת מזווית אחרת, שצריך להבין מה קרה לו. למה הוא הגיע להתמכרות הזו? לא למה הוא הגיע, שיש לי את זה. יכולת להבין, יש לו מודעות עצמית, להבין ולקבל שיש לו את הקושי. כאשר בן אדם מקבל ומבין שיש לו את הקושי, הוא יכול לעשות שינוי. אז הוא יכול להתקדם רק. רק אז הוא יכול לעשות שינוי. זיהוי הבעיה. אם אמא שלו תביא אותו, או אשתו תביא אותו, או מישהו אחר ימליץ לו, שום תהליך לא יתחיל ולא יהיה אפשר לתקן בו, לקחת בזה חלק, אם אדם עצמו לא מעוניין לעשות שינוי. ורק מודעות עצמית ויכולת שלו האישית לעשות שינוי יכולה להוביל לפתרון או לתוצאה חיובית עבורו.
לעשות שינוי בחיים שלו. כמו שהוא אמר, שאנחנו מתחילים איזושהי דרך, אבל הצורך הרגשי הזה צריך לזהות אותו, צריך לפתור אותו, ורק אז אפשר יהיה להתקדם. אז אם מישהו באמת מגיע לקליניקה והוא לא מוכן, אז אתם לא... אם הוא לא מוכן, התהליך הוא פשוט לא יעיל ולא אפקטיבי. אז לא מטפלים? מה אומרים? אומרים לבן אדם, תלך עד ש... אתה תענה על השאלה. וזה חשוב לי. שכולם ידעו. תראי, אין דבר כזה מוכן, לא מוכן. זה לא משחק לסכום אפס. זאת אומרת, כל החיים זה סקאלה. הכל זה סקאלה. אנחנו בעצם... דיברת איתי על האושר, שזה... כן, שזה בעצם יש... וגם מוכנות זה משהו שאי אפשר להגיד לבן אדם, אתה לא מוכן, תלך. מה זה לא מוכן, תלך? הוא נמצא, הוא מוכן במקום שהוא נמצא בו. מצד שני, אם מתקשר אליי בן משפחה, ואומר לי שהוא רוצה לדבר איתי על מישהו שמכור, אני אומר, רגע. לך קשה איתו? או הוא קשה עם עצמו. אם לך קשה איתו, בואי לטיפול, אני אעזור לך, להתמודד עם הקושי שלך והפחדים שיש לך, אני אעזור לך, זה לא קשור אליו. אם לא קשה, הוא מוזמן להתקשר אליי. עכשיו, קשה זה מושג יחסי. עכשיו, שהוא מתקשר. הרבה פעמים באים לטיפול בגלל שסובלים מהסימפטומים, ולא באמת באים נחושים שרוצים לטפל בהתמכרות. אז מה? אוקיי, זאת התחלה. אפשר להבין מאיפה זה מגיע, למה זה בא. וכמו שאמר לי מישהו שהוא מטפל באנשים שהם פוגעים מינית באנשים אחרים. עכשיו, הוא עוסק בקרימינולוגיה, והוא אחד כזה, הוא היה באחד התוכניות שלי פה, והוא אמר שהוא עושה עם אנשים תהליכים. אז שאלו אותו, איך אתה מטפל באנשים כשאתה יודע, כשהם באים אליך רק בגלל שהם רוצים לקבל שליש בכלא. זאת אומרת, הוא בעצם מטפל באנשים בכלא. והוא אמר, זה לא משנה מה הסיבה שבאים אליי. הם באים, מתחילים תהליך. ואז אנחנו זורמים משם. זאת אומרת, הם באים בגלל קושי. אבל זה לא אומר שצריכים לבוא... זה מעין הזעקה לעזרה שאתה אמרת שלך הייתה בהתחלה ולא שמעו אותך. נכון. מקום זה... הצילו. וגם מתוך שלא לשמה בא לשמה. יש ביטוי ביהדות שאומר, מתוך שלא לשמה בא לשמה. זאת אומרת, מתוך שהם באים, והם לא באים בגלל שהם רוצים, הם באים בגלל שהם סובלים מהסימפטום, והם רוצים לשלוט על הסימפטום. זה הסיבה שמכורים באים לטיפול. אבל מתחיל תהליך של הכרת הטוב. קשה להם עם הכרת הטוב, זה לא מסתדר להם. מדברים על זה, מה אתם מרגישים? שמצד אחד אני אומר לכם להכיר טובה, מצד שני קשה לכם עם ההתמכרות. יש פה הרבה קונפליקטים שיש על מה לעבוד. הרי בטיפול עובדים עם קונפליקטים, עובדים בעניין הזה ומדברים ומציפים פחדים. וואו, איזה כיף. אני דווקא רוצה להתייחס מהרובד של ה-NLP. בבקשה. כי בעצם מה שעושים בהשתלמות שלנו, בהשתוקקות, בעצם אנחנו משלבים את שני הזוויות של סוגים שונים של טיפול. גם אימון, גם קואוץ' וגם טיפול. אז התשובה של שרגא היא הייתה עם דגש של טיפול ותהליך יותר דינמי, פסיכולוגי, ודווקא אותה שאלה שאת שאלת, אנחנו יכולים להתייחס באופן אחר דרך האימון. בעצם אם בן אדם הגיע שיש לו קושי, אבל הוא לא כל כך מוכן לעשות טיפול, או אמא שלו, או אשתו, או מישהו אחר הביא אותו והזמין אותו, אבל הוא יודע, קודם כל יש לו מודעות, אבל לא כל כך מעוניין לשנות, למרות הקושי שהוא סובל יום-יום. בעצם אפשר, דרך האימון, דרך ה-NLP, אפשר להכין לו איזושהי תוכנית. תוכנית העצמה, שבעצם התוכנית העצמה היא יכולה לסייע, קודם כל לעשות דברים מאוד מאוד קטנים, דרך הצעדים מאוד קטנים, להתחיל לעשות שינוי כהרגל, כרוטינה יומיומית. אבל זה אני מדברת על אימון. ודווקא הסטודנטים שלנו, הם יקבלו גם טיפים וטכניקות וגם ידע בנושא של ה-NLP כאימון, שזה בעצם יכול להתאים להרבה פציינטים שכרגע לא נמצאים שם, אלא הגיעו לטיפול מסיבה לא לשנות, אלא מהסיבה כן להכיר ולהבין את הקושי. ששם זה מתחיל, התהליך. אוקיי. מה המוטו שלך, שרגא? מוטו, פתגם שלך. דיברנו על זה לפני זה. לכל דבר שני צדדים. אני חושב שלקח זמן להבין את זה, אבל ככל שיותר הבנתי את זה, הבנתי עד כמה שאנחנו חיים בתוך המקום הזה. ואולי בגלל זה, ולכן אני מעלה את זה עכשיו, אתה אמרת לי שטיפול זוגי הוא הטיפול המועדף בעיניך, בטיפול בכלל ובטיפול בהתנכרויות בפרט. נכון. האמת שיש איזה סרטון, אנחנו נוותר עליו, נמק. קודם כל, זה ידוע שבספרות, שטיפול פרטני,
חסר אונים מול טיפול בהתמכרויות. ולמה? כי זה טיפה מן הים. מישהו שהוא חי בעולם מאוד קר ומנוכר, ומלא מפוחד, להיפגש עם מטפל אחד לשבוע בתוך הכאוס הזה, לא מספיק ולא עובד. עכשיו, לכן, אומרים שטיפול קבוצתי יש פה המון המון כוח, ואני יודע שטיפול קבוצתי זה טיפול נורא חזק, ומסייע לאנשים שמתמודדים מהתמכרות, כי יש פה מעטפת של חברי הקבוצה, שתומכים 12 הצעדים, וכל הקבוצות האלו. ואתה גם מרגיש לא זר. יש עוד כאלה כמוך, אתה לא מרגיש שונה. נכון, ומה שקורה שם, זה שיש לך ספונסר, מישהו מחברי הקבוצה, שהוא המלווה שלך בתוך התהליכים הקבוצתיים, אבל הרבה פעמים האישה נמצאת בצל. כי העדפה הספונסר תופס את המקום של האישה. בעצם הספונסר נהפך לדמות הכי חשובה בחיים של המכור, והאישה מרגישה שהיא מאבדת את בעלה. ובעלה גם מרגיש... וכך, לאורה? ובעלה מרגיש, באמת, הוא מרגיש הכי חשוב לו כרגע זה ההתמכרות. זאת אומרת, כל השאר זה משני. ואני אומר, הפוך, נכון שקבוצה עוזרת, בואו נהפוך את הזוגיות לקבוצה קטנה שמאפשרת שינוי. ואז אנחנו בעצם לוקחים את הזוגיות, תהליך זוגי, ועושים שם תהליכים לא פחות עמוקים וחשובים שנעשים בקבוצה של 12 צעדים, בקבוצה של חבריה, כולם מכורים. היא גם עוברת תהליכים תוך כדי, הוא עובר תהליכים תוך כדי, והתהליכים ההדדיים שהם עוברים, הדינמיקה ביניהם, עושה שינוי גדול ביחס לזה. יש לך סרטון אחד מדהים, אני חייבת להגיד אותו, על כשאנחנו הולכים לבקר את המשפחה, כמה בני זוג רבים בחגים, נלך לצד שלי, נלך לצד שלך. כל כך אהבתי שאתה אמרת בסרטון, צריך לזהות את הצורך הרגשי. היא רוצה ללכת למשפחה שלה, להבין למה הוא פחות רוצה ללכת למשפחה, אפילו שלא, לאו דווקא שלה. וברגע שפותרים את הבסיס הזה, כמה הזוגיות יכולה לצמוח, ולכן זה מחזק למה אתה מאמין בטיפול זוגי, וזה גם מתחבר למוטו שלך. שני צדדים, אני יכולה לראות, הוא לא רוצה לבוא למשפחה שלי, אבל כשאני אבין אולי מדוע הוא מתנהג ככה, אז אולי אני אכבד קצת יותר. כמו ההתמכרות. ההתמכרות זה רע מצד אחד, כי יש סימפטומים שזה קשה, אבל צד שני זה טוב, כי זה עוזר לרגש להתמודד. זאת אומרת, יש לכל דבר את שני הצדדים, ובאמת ככל שאנחנו נוכל להכיל את שני הצדדים, זה אומר שהעוגן הרגשי שלנו יותר בטוח. כי אנשים שהעוגן הרגשי חלש, קשה להם להכיל דברים שכאילו סותרים. ככל שאנחנו יותר בטוחים בעצמנו, מבחינת המוגנות, התחושת, העמוד השדרה, אנחנו יכולים להכיל דברים שלכאורה סותרים, ואנחנו יכולים לחבק את שניהם. יש לך כמה הרצאות, ואחת מהן מנצחים את ההתמכרות יחד. יחד. זה שזה עוד הפעם על ההיבט הזוגי. כן. כדי שהתוכנית לא תסתיים, ואנחנו אמרנו שגולת הכותרת היא ערב ההשקה, בשישי לשני. מתרגש. כן, אני חושבת שפה אנחנו נעלה את הסרטון, זה חשוב, על הקורס, ואחר כך אתם תיתנו דגשים לגבי הקורס הספציפי שיש בשישי לפברואר. בסדר? סרטון של קורס, לא דילגנו על הראשון. תודה. שלום לכם שוב, מה שלומכם? עכשיו אנחנו נדבר בקצרה על הקורס שלנו. אנחנו יוצאים בראשון לראשון 23, שזה בראשון לינואר 23, בקורס מדהים. אני אומר לכם, מה שאני אדבר עכשיו על הקורס, אני לא אוכל למצות קצת ממה שהולך להיות בקורס, אבל אני אנסה על קצה המזלג. הקורס הזה הוא קורס בטיפול בהתמכרויות, זה הכותרת שלו. אבל מה שאתם מקבלים בתוכו, לא רק התמכרויות. הרי אי אפשר לדבר על התמכרויות בלי להבין את העולם הרגשי. מה זה טיפול? איך אנחנו להבין את עצמנו, להכיר את עצמנו, להכיר טיפול פרטני, להכיר טיפול זוגי, ואז להיכנס ולצלול לתוך קודש הקודשים של טיפול בהתמכרויות. ואיזה מעניין הקורס הזה. אנחנו לא עוסקים בתיאוריות, לא בספרים, לא בתיאוריות, הכל דרך החוויה. דרך הסתכלות פנימה, בתוכנו, אנחנו לומדים מי אנחנו, איך נוגעים בעצמנו ואיך נוגעים במישהו אחר, איך מטפלים בכלל. לכן הקורס הזה הוא קורס ייחודי ומעניין מאוד, שאתם בתוך שנה, אנחנו מראשון לינואר מתחילים,
ובשנה אחת אני נותן לכם את הכלים להיות מטפלים. עכשיו, יש לי היום 10 תלמידים שיש להם קליניקה משל עצמם. 10. והם מאוד מצליחים. והמטפלים האלה הם באו ולמדו. עכשיו, זה לא רק הלמידה שאתם לומדים אצלי במשך שנה. אחר כך יש פרקטיקום, שאני מלווה אתכם אחר כך דרך מקרים בקליניקה שאתם מקבלים. אני מלווה אתכם, אתם בעצם באים למפגש ואתם מדברים על זה. מה קורה במפגש? מה קרה לכם עם מטופלים שלכם? ואנחנו יחד בוחנים את הדברים ורואים מה קרה לכם בתוך המקום הזה, איך אתם יכולים לעזור לאחרים בצורה טובה יותר. גולת הכותרת של הקורס הזה זה טיפול בהתמכרויות. אתם יודעים, טיפול בהתמכרויות זה קסם. זה הרבה נעלמים שם. מה מביא אנשים להתמכר? יש כל כך הרבה אנשים היום שמתמודדים עם התמכרויות, והחברה לא יודעת לטפל בזה. חוסמים, שוברים, מדברים נגד. כל פעם אנחנו שומעים בתקשורת על אנשים שפגעו באחרים מינית, פגיעות נורא קשות. איך אפשר למנוע את הפגיעות האלה? איך אפשר למנוע מאנשים להיות כל הזמן מול האינטרנט? איך אפשר למנוע מאנשים להיות כל הזמן להתמכר לאוכל? התמכרות להימורים. עכשיו אנחנו נמצאים במונדיאל. כמה אנשים מכורים להימורים? ההימורים על משחקים, זה בכל מקום רואים את זה. וכמה אנשים סובלים? אנשים מאבדים בתים, מאבדים כספים. מה הם עושים? הולכים למטפלים ולא עוזרים להם. מעט מאוד אנשים יודעים איך לגעת בתחום הרגיש הזה, ואת זה מה שאני נותן לכם בקורס. אתם בעצם באים, ובתוך זמן קצר, בתוך שנה, אתם נהפכים למטפלים. אתם יכולים לפתוח קליניקה, אתם יכולים לטפל, ואתם יכולים לעזור לאנשים לשפר את איכות החיים שלהם. איזו מתנה זאת? כמה סיפוק יש בזה? מעבר לעובדה שאתם יכולים להתפרנס בכבוד. מטפל מתפרנס בכבוד, הוא לא נהיה עשיר, אתם לא תהיו מיליונרים מטיפול, אבל אתם תהיו מיליונרים בחוויה של הסיפוק. כמה סיפוק יהיה לכם בזה שאתם, אנשים באים אליכם עם משבר גדול, החיים שלהם הרוסים, ותוך תהליך זוגי אתם משפיעים לא רק עליהם. היה חשוב לי להראות בדיוק את כל מה שדיברנו כאן, וכמה זה מתנקז, וכמה רואים את האותנטיות והניסיון. ועכשיו, הקורס שאתם מציגים בערב ההשקה הוא שונה מזה שדיברת עליו. בואו תגידו באיזה היבטים, ועדיין כמה הוא מדהים. וכמה שווה לכם להגיע. אני אהיה שם. כן, אוקיי, את רוצה לענות לזה? אני? תתחיל אתה. זה קורס קצר, ממוקד. אני באמת לקחתי אפרופו זה לזכך. לזכך. זיככתי את הקורס באמת ל10 מפגשים. את הקורס של השנה, חשוב להדגיש. כן, 10 או 12 מפגשים של 2.5 כל מפגש, 3 שעות, זה לא בדיוק זה. ואנשים שם הולכים להיכנס, ישר אנחנו נצלול לעומק, לתוך העולם הרגשי שלנו. מה מניע אותנו, מה נותן לנו ביטחון, מה מפחיד אותנו, מה זה טיפול בכלל. ולאט לאט להיכנס לקודש הקודשים של התמכרויות, זה מועבר חינמי, אנחנו לא גובים על זה כסף. חברים, שמעתם? זה לא מובן מאליו. חינמי, אנחנו מאמינים בכם. הם צריכים להאמין בעצמם, אנחנו מאמינים באנשים שבאים. אנחנו רוצים לבוא ולתת להם את זה, להנגיש את העניין הזה, שאנשים יוכלו באמת, אנשים שמטפלים היום, שיש להם קליניקה, אבל לא התמקצו בנושא של התמכרויות. אני בא ומשדרג את ארגז הכלים שלהם. נותן לכם אפשרות כן לטפל בתחום. אתם עוסקים היום בחינוך. אתם רוצים לדעת איך לאתר את אלה שמועדים ליפול לנושא הרגיש והכואב הזה של התמכרויות? בואו תלמדו. איך תהיו מטפלים טובים יותר? איך תהיו מחנכים טובים יותר? אחר כך תשתלבו במרכז כרכזי חינוך, כמטפלים, כמדריכים. יש כל כך הרבה אפשרויות. ואז, אחרי שהם מסיימים את ההכשרה, הם ממשיכים לעבוד איתנו, ככה אנחנו נוכל להגיע לכמה שיותר אנשים ולעשות את השינוי שאנחנו רוצים לעשות. מה יש לך להוסיף? הרבה ידע יעיל ופרודוקטיבי שיכול לסייע בכל קליניקה, אצל כל מטפל. הבנתי שאת הרכבת את התוכנית, נכון? ביחד עם שרגא. את האחראית על ההיבט הזה, ומה שלא אמרת, וחשוב שנגיד, זה שהקורס הזה הוא קצר, והוא בין 12 מפגשים, זה לאו דווקא אומר שיש פחות חומר מקורס של שנה, חברים. בדיוק, לא פחות. אתם תלמדו זה חשוב לי שתדגיש. כן. אוקיי? זה ארגז כלים מאוד מאוד עשיר, עם הרבה טכניקות, עם הרבה סוגים ודוגמאות וחוויות מתחום הטיפולי. אתם תקבלו הכל, תבואו ותתרשמו.
ואני גם אמרת, מי שלוקח את הכלים האלה, כן יכול לפתוח קליניקה, גם אחרי קורס קצר כל כך, אתם ממשיכים ללוות, כי כמו שאמרת, יש מטפלים שכבר יש להם קליניקה, יש כאלה שיכולים להיסחף לזה, אולי תפתחו צוהר לאנשים שאי אפשר לדעת, ולכן הערב הזה הוא כל כך חשוב, וחשוב שתגיעו, ולא בכדי, חשוב לי להדגיש, זה לא בט"ו בשבט, כי היו כאלה שהתבלבלו, זה בצאת חג הט"ו בשבט. מוצאי ט"ו בשבט. אז לא, בלי תירוצים, חברים, ולהגיע. את יודעת ששואלים אותי לפעמים, מה צריך מטפל בשביל שיהיה לו יכולת לטפל בהתמכרויות? או בכלל, מה צריך שיהיה לנו מבחינת הכלים שלנו, שנוכל להיות מטפלים? ואני אומר לאנשים שצריך שתהיה ענווה. זאת אומרת, כשבאים עם ענווה, באים ממקום לא שיפוטי, באים ממקום בלי אג'נדות, באים ממקום שאנחנו בעצם יכולים לבוא ולהיות כלי קיבול לכל הידע שאנחנו מקבלים. אז ענווה זה משהו שהוא מאוד חשוב. שאלות של הצופים. אמא אחת פנתה אליי, יש לה בן 36, שהוא מכור לסמים. בעקבות ההתמכרות שלו, הוא כמובן גונב כסף, יש איומים בבית, זה הורס את החיים של כל המשפחה. שמצד אחד היא רוצה לזרוק אותו לרחוב. מצד שני זה הבן שלה. אני לא יודעת מה לענות על דבר כזה. אני אשמח לתגובה מכם. באיזשהו שלב, לזרוק אותו לרחוב זה להגיד לו, אוקיי, תעצור. מצד שני, הוא יכול לחשוב, זרקו אותי. אמרנו שלא זורקים, מכילים. אז איפה הגבול? שאלה שלי ברורה? מאוד. כי אני רואה ששניכם לא עונים, אז אני... קודם כל, אם מדובר על בן או בני משפחה, קודם כל לחבק ולהקשיב, ולהבין למה זה קרה. זה קודם כל. חזק. כן. ואז אולי הרבה פעמים זה נופל על חסך רגשי, שהאימא או האבא לא מילאו, ואז אנחנו נרגיש אשמים, ובכלל לא נזרוק אותו מהבית, ואז נבין שצריך לפתור את החסך הרגשי הזה, ואולי לעשות עבודה של כל המשפחה. אני בטוחה שבדו-שיח הזה יעלו הרבה דברים שאותם בני משפחה לא דיברו, או שלא רצו לדעת, או לא לגעת בנושאים האלה. ודווקא הדיאלוג הזה הוא יאפשר יכולת להבין ולהכיר את בני המשפחה יותר לעומק, כדי להבין מה קרה לו שם. אוקיי. תודה. BDSM. קיבלתי שאלה על הנושא הזה. בבקשה תסביר לנו מה זה, ואיך זה מתקשר להתמכרויות מיניות. קודם כל, BDSM זה לא בהכרח התמכרות. זה אפשר, יש זוגות שנהנים יחד וחווים משחקים מיניים, ונהנים גם מהנושא הזה. זאת אומרת, BDSM זה עיבוד... ראשי תיבות של בודי סינדרום? מה שקורה זה סאדו-מאזו וכו'. זה בעצם המקום שבו אתה מאבד שליטה. במיניות בכלל יש צורך לאבד שליטה ולהרגיש מוכלים. אני עוד לפני BDSM. בשביל להסביר התמכרות, צריך להסביר, טיפול בהתמכרות צריך להסביר מה זה טיפול. בכלל, נכון? אמרנו שמסבירים מה זה טיפול, ואז אפשר להבין מה זה התמכרויות. אז אולי זאת הנקודה, ודיברנו על אישיות מקודם, שכל בן אדם ילך להתמכרות אחרת על פי האישיות שלו, זה גם מבנה האישיותי שלו, על זה דיברתי איתך, וזה גם עלה ממך פה. אז אותו הדבר, אם BDSM, או משהו שאנחנו מסכימים עליו כבני זוג, זאת לא התמכרות. לא, ההתמכרות, אם זה נקרא התמכרות או לא, זה הכל תלוי כמה אנחנו מחוברים לחיים, כמו שאמרנו, וכמה אנחנו לא מחוברים לחיים. זה לא קשור למה שאנחנו עושים. יש אדם, למשל, שהוא צופה בפורנוגרפיה 5 פעמים בשבוע והוא לא מכור. יש מי שצופה פעמיים בשבוע והוא מכור. למה? כי זה שצופה 5 פעמים בשבוע, יש לו עוגן רגשי חזק, והוא נהנה בלצפות הפורנו, ואין בזה בעיה. ויש מישהו אחר שהוא תלוי בזה. רמת התלות משפיעה, ולא בהכרח כמה אני צופה או כמה אני עוסק בהתמכרות שלי. לכן, BDSM לא קשור להתמכרויות. נכון שיש אנשים שהם מכורים, שהם מאוד חווים ומאוד עסוקים ב-BDSM, אבל אין לזה קשר להתמכרות. עכשיו, הרעיון ב-BDSM זה עיבוד שליטה והאכלה. כמו במיניות, אנחנו רוצים לחוות מיניות טובה, שאנחנו מרגישים שם, מאבדים שליטה ומרגישים מוכלים על ידי בן הזוג שלנו. מה זה אורגזמה? שאנחנו יכולים לאבד שליטה ולהרגיש שבן הזוג שלנו מכיל אותנו. מי שיש לו, לא סומך על בן הזוג, או שהמין השני לא בטוח לו, יתקשה להגיע לאורגזמה, כי הוא יעצור, או היא תעצור, והיא תתקשה לבוא ולפתוח ולשחרר. כך גם ב-BDSM, כל הרעיון הוא, גם בסאדו וגם באלה גם להכאיב וגם לספוג כאב, זה הכל תלוי בכמה אני מרגיש בטוח במרחב הזה, כמה אני יכול לסמוך על הפרטנר שלי, לשחרר ולאפשר לעצמי להיות בחסר אונים, ולהגיע מתוך המקום של החוסר אונים לפורקן.
חוסר אונים, פורקן. הכלה, זאת אומרת, זה משחק של הכלה, משחקים חזקים. זה נכון לגבי כל אקט מיני וגם לגבי ה-BDSM. כי יש כאלה שאוהבים לשלוט, יש כאלה שאוהבים להישלט. יש מישהו שהוא נשלט והוא מרגיש שהשולט בעצם מכיל אותו בזה שהשולט הוא חזק, הוא קושר אותו, הוא סומך על השולט, ויש שם מאוד מאוד תחושה מאוד חזקה של הכלה, ושוב, הכל זה הכלה. וגם השולט מרגיש שהנשלט מוכן לעשות דברים בשבילו, מוכן לאבד על החופש שלו, לאבד את החופש שלו בשבילו, וזה נותן לשולט תחושה מאוד חזקה של הכלה מצד הנשלט. זאת אומרת, כמו ביחסים בין שני בני זוג, היא מרגישה מוכלת שהוא חודר לתוכה והוא מענג אותה, והוא מרגיש מוכל שהיא מקבלת אותו ואת הנוזלים שלו לתוך הגוף שלה. זאת אומרת, בהקשר הזה, זה אקט בין שני אנשים, וכשזה נכון, וכשזה בריא, וכשזה מוסכם, ושני בני הזוג יכולים להרגיש חוויה מאוד חזקה של הכלה בתוך האקט הזה. נפלא. אז אנחנו נסכם ונאמר שאת אומרת שלכל דבר יש פתרון, ואתה אומר שלכל דבר יש שני צדדים. ולכן אני מזמינה את כולכם ב6/2, ב7:30 בערב, לבית ציוני אמריקה, זה מתחיל ב8, אבל מתכנסים... שני הקרוב. שני הקרוב, כן, שני הקרוב, 6/2, אני בכוונה אומרת את התאריך, כי אנשים, אתה יודע, ככה מפוקסים לפי תאריכים, יום אחרי ט"ו בשבט, שזה חג של צמיחה ופריחה, והנה פה אתם מאפשרים לנו עוד איזשהו, לנטוע עוד נבטים שיכולים לצמוח לעצים וללב ולפרוח. תודה לכם שהתארחתם פה. איפה הם נרשמים? להירשם? קודם כל פרסמתי כבר את הלינק, ואני אפרסם אותו שוב. מצוין. בסדר? להירשם, יש אתר שנכנסים ומשריינים מקומות, ואפשר... ורק מי שמגיע יכול להתקבל לקורס שלכם, שהוא בחינם. וואו, כמה חשוב שאת אומרת את זה, כי אנשים שואלים, איך אני יכול להתקבל, ללמוד את הקורס הזה? ואני אומר, אוקיי, אתם לומדים מרחוק בזום, אתם מטפלים מרחוק, פה אתם צריכים להגיע פיזית, כי אתם בעצם כך לומדים להכיר אותנו, את הרציונל מאחורינו, למה הקמנו את השתוקקות, לחוות אותנו, ואחר כך להיות קשורים למרכז שלנו. סיפרת לי שאפילו יש סטנדאפיסט באותו ערב. אפילו. אז אנחנו נסיים בשיר של אביתר בנאי, שכל כך מתחבר לזה שאתה בחרת מכור. תודה רבה לשניכם, אנחנו ניפגש ביום שני, ואני מקווה להביא איתי עוד אחרים. תודה רבה לך על ההזדמנות והבמה. בוודאי, באהבה. תמשיכו לעשות טוב בעולם ולהיות צוות מנצח. ביי ביי לכולם, עד הפעם הבאה. כבוד, כסף, סיגריות, משקה חריף. איי, מחו עליי, תן לשכוח שאני אהיה כשמתים, שזקנים, חולים, משוגעים. תן לשכוח שמפחיד, שבודד, שחולף, הכל חולף. אני מחור כי אין שליטה, בלתי נסבל, חסר אונים, מול מה היה, מול מה יהיה. גם על הרגע הזה אין לי שליטה, אין תפיסה, אין שיטה. על פעימת הלב, האוויר שאני נושם, מחשבות, כמה רעש במחשבות. הפחד, החושך, סוגר אותי, את השיר שעולה, הכעס שפוצע, עוצר בצד, מוכן לוותר. חסר אונים מול הילדים והעתיד והרחוב שבתוכם חולף, והספקות, הכפירה שעוברים דיושה, הזיכרונות, הסרטים, הסודות, השמועים והלב שקפה, שנסגר, לא סלח, לא נפתח ונשבע. אז מה אני עושה עם זה? שוב בורח, שוב עוזב, או מסכים להיפתח, לדבר, לחבק, לשחרר. נותן מקום לאהבה, אולי בפעם הראשונה. אני חי, אני נקי, אני אחד, כמה שקט, לא לבד. הפחד, החושך, סוגר אותי, את השיר שעולה, הכעס שפוצע, עוצר בצד, מוכן לוותר. נושם לאט, אוויר נקי, הנצח הזה הוא חולף, הנצח הזה הוא חולף.
הדרך הזה הוא חולף